הקליטהו. ערב טוב. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. תשועתם הייתה לנצח, בתקוותם בכל דור ודור, ברוך מרדכי יהודי, ברוך מרדכי היהודי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. תשועתם הייתה לנצח, ותקוותם בכל דור ודור, ברוך מרדכי היהודי, ברוך מרדכי היהודי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. תשועתם הייתה לנצח, ותקוותם בכל דור ודור, ברוך מרדכי יהודי, ברוך מרדכי יהודי, ברוך מרדכי יהודי. ערב טוב. חברים וחברות, איזה זכות ניפגש פה בנחלאות עיר הקודש. שלום עליך. חודש שמח, חודש טוב, חודש אדר שמח, פלא גדול. בדיוק דיברנו על זה, שזה מאוד מלחיץ. כשאומרים לך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. צריך להתאים את הריתמוס הרגיל, הריתמוס של השנה. זאת אומרת, לא להתאהב בחודש אב ולהיפרד בחודש אדר. עדיף הפוך. עדיף רק להתאהב. אבל אם כבר בן אדם נפרד, אז שיהיה בחודש אב. אבל מה נעשה שאנחנו לא תמיד לא יכולים לתכנן את את הזמן שלנו לפי לפי הזמן של העולם. קצת מלחיץ. פלא גדול. אחד מהפירושים זה שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה. זאת אומרת שנוגעים בנקודה מועטת ועושים את זה בשמחה. שנכנס אדר מרבים בשמחה, אבל
שתי התנועות בעצם הן לא אמורות להכניס אותנו לדיכאון קליני, לא באב ולא באדר, אלא זו תנועה של התרבות והתמעטות. זו תנועה שהנפש היא מתרגלת בה, והיא לזהות בעצם מתי אתה צריך להיות ברגישות פנימית יותר, ומתי אתה, נפתח, מתי זה בעצם הבקשה של הזמן, מצד הזמן יש את הלגיטימציה להיפתח. בעולם הניקוד זה נקרא קמץ פתח. קמץ זה כשאתה נכנס פנימה, ופתח זה כשאתה מסכים לצאת החוצה. פלא גדול. ובעצם יש לנו בקשה גדולה, בעצם להיות שמה, להיות בנוכחות במה שאנחנו עושים. ובחודש אדר דווקא זה, יש את הבקשה הזאת אפילו יותר משאר השנה. איזה מין בקשה כזאת. הלחץ מתחיל להגיע בראש חודש אדר, ואז בפורים זה עוד יותר לחץ. אתה אומר פורים, אני בכלל אמור להיות איזה משהו עכשיו ממש צוחק, וזה לא ממש מצחיק אותי מה שהולך פה. שלום עליכם. שלום עליך אחי. אז באמת הדברים, יש בקשה גדולה שהדברים הם יהיו פשוטים, פשוטים מאוד, שזה יבוא מתוך נקודה פשוטה, לא מתוך דרישה, לא מתוך להלחיץ את עצמנו או את האחר. למה אני לא בדיוק מסונכרן עם הזמנים של עם הזמן, אלא לבוא בצורה נעימה, בצורה פשוטה לחיים שלי. מצליחים לשמוע מאחורה בסדר את הווליום? מגיע? תענוג. להתקרב. תודה. תודה רבה קובי. הנה, ככה יותר. כן, אז מה שרציתי לגעת היום זה בעצם לחזק את הצינור הפנימי שבתוכנו, שהוא יכול להחזיק בתוכו אהבה. אהבה ושמחה עם שני חברים מאוד מאוד טובים. ולא תמיד הצינור הזה שמחזיק אהבה הוא מחזיק אהבה. לפעמים הוא מחזיק כל מיני דברים אחרים. אז אנחנו מבקשים שהוא יחזיק, שהצינור, לחזק את צינור האהבה, לחזק אותו. יש בפרשת תרומה, כתוב שיש בריח, יש מין קרש כזה, בריח, שהוא בעצם מחבר בין כל הקרשים, הוא מבריח מן הקצה אל הקצה, את כל הקרשים הוא מחבר, הקרשים של המשכן, הוא מחבר אותם. והמקובלים אומרים שהבריח שמבריח מן הקצה לקצה הוא גם מקביל לעמוד השדרה שלנו. יש שם בריח, בעצם כל עמוד השדרה מתחילת הראש ועד עד קצה הגוף, מבריח מן הקצה לקצה, והוא מרמז בעצם על צינור האהבה שאנחנו מבקשים לחזק, גם הפנימי גם הנפשי. בעצם הסביבה מבקשת כל מיני בקשות ממך. יש בקשה נסתרת לתרומה. לפעמים בן אדם, מישהו דופק לו בדלת, אומר לו, תתרום. הוא מסתכל, נלחץ, אומר לו, למה לא התקשרת? אומר לו, אין לי את הטלפון שלך. אתה רוצה לתרום? אומר לו, אני תורם או לא תורם. יש בקשה תרומה נסתרת, בקשה שפתאום אתה מזהה שהמקום עבודה שלך אומר לך, תקשיב, אתה צריך לתרום, איזה לתרום את עצמך פה לתוך הסיפור הזה, לתרום את הכוחות שלך. בקשת התרומה היא בעצם בקשה של שכשאני לא מוכן אליה היא מאוד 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 לא פשוטה. אתה יכול לזהות שבזוגיות שלך, בן זוג שלך, בת זוג שלך, היא
מבקשים שתהיה שם בנתינה שאתה לא מצליח להבין אותה בדיוק. אתה לא מצליח לפענח אותה. או שאתה מצליח לפענח אותה, אבל אין לך את הכלים לתת. הילדים שלך, הילדים שלך מבקשים תרומה שתהיה שם בשבילהם. ואתה מזהה שאתה לא מצליח להיות שם, לתת את מה שהוא רוצה. אלה שני דברים נורא נורא כואבים, כי לפעמים בן אדם מבקש ממך משהו, וכשבן אדם מבקש משהו מעומק הלב, הוא בטוח צריך אותו. אין מצב שהוא לא צריך אותו. גם כשאתה או כשאת מבקשים משהו מעומק הלב, אין מצב שאתה לא צריך אותו. אתה בטוח צריך את הדבר הזה. את בטוח צריכה את הדבר הזה שאת מבקשת. אבל לא תמיד לבן אדם שאני מבקש ממנו יש את היכולת לתת לי את מה שאני מבקש. אלה שני דברים נפרדים לחלוטין. שלום עליכם. כשמישהו מבקש ממני משהו שאין לי לתת לו, מיד אני נלחץ בצורה יוצאת דופן. זה מלחיץ אותי מאוד. מיד אני מתגונן. אני אומר לו, תקשיב, אתה לא בסדר של בן אדם. למה אני לא בסדר? כי אתה מבקש ממני משהו שאין לי יכולת לתת לך. אתה מבקש ממני בקשה שהיא לא הוגנת. אתה בן אדם לא הוגן, אתה רוע לב מה שאתה. מיד אני מתגונן כי אני נלחץ, כי מיד הבקשה הזאת שמופנית אליי היא מלאת ביקורת מבחינתי. יכול להיות שגם מבחינתו יש בקשה תרומה נסתרת מכל המציאות. המציאות מבקשת מאיתנו תרומה כל הזמן, כל הזמן. יש בקשה בצורה מודעת, יש בצורה לא מודעת. תבוא אלינו שבת, הרבה זמן לא היית אצלנו שבת. למה אתה לא בא שבת? מה אתה רוצה? אני רוצה תרומה את הגוף שלך, עם הפרצוף שלך עושה כן בשולחן שבת. זה התרומה אני מבקש. יש לנו כל מיני תרומות שאנחנו מבקשים. וזה מאוד מאוד קשה לדעת מתי באמת אני צריך לתרום, מתי אני בעצם אפילו רוצה לתרום, ואיך אני עושה את הדבר הזה בכלל. איך אני מבטא אהבה. בעצם תרומה כשהיא נוגעת במקום מבורך, אז בעצם מגיע מהתורם. בן אדם יש לו שפע גדול של אהבה והוא רוצה לתרום אותו. תרומה זה מלשון להרים. כי כשאני נותן משהו אמיתי, אז זה לא רק נתינה של משהו, זה בעצם כוח שהוא מרים. אני יכול להרים בן אדם אם אני נותן את התרומה הזאת. אבל זה מורכב, בגלל שבשביל זה אני צריך לרפא את צינור האהבה. לפעמים בן אדם מבקש ממך תרומה, מבט עיניים, זה הכל. אבל אין לי לתת לו אותו. אין לי את הפניות לתת לו את זה. אני מוצא כל מיני פתחי יציאה כדי לא לתרום את תרומתי. הפרשה הזאת מתחילה ויקחו לי תרומה. תרומה זה דבר שהוא יכול להיות מאוד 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 מאיים, מאוד מרוקן. כשמבקשים לך תרומה שאין לך לתת, זה מלחיץ מאוד וזה מרוקן. אז יש בדבר הזה שתי גישות נפלאות ומזעזעות כאחד. גישה אחת היא בעצם, עזוב אותך מהרגשות שלך. הוא מבקש, תיתן לו. זה גישה מצד אחד, גישה קצת לא מודעת, אבל עם הרבה רצון טוב. בעצם נוצא את עצמי, שם את האישיות שלי במקום האחרון ונותן. אני גם יכול להיות עם זה עם אידיאולוגיה. אני שם את עצמי במקום האחרון, אני נותן לכולם ולעצמי אני לא אתן. לא אתן. אני עושה את זה כאידיאולוגיה ואני לא שם לב שבעצם נהייתי פולני רציני. לכולם אני נותן, רק לי אני לא אתן. לך אני אתן, ולך אני אתן, ורק אני, וזה יש את הסיפור הזה, סבתא בשלה דייסה, רק לזה לא נשאר. זה הרגע הזה שאתה מתחיל לפקוט, אתה אומר, נכון, לא נשאר. זה מזעזע. למה? כי תרמתי מה שלא היה לי.
זה בעצם גישה שהיא משאירה אותי גם מרוקן וגם נותן בצורה שהיא לא מרימה. יש גישה אחרת שאני בעצם מתחיל להיות במודעות ואני מזהה, אני לא אומר את זה בצחוק, אני אומר את זה על עצמי את הכל. כל הגישות הם עליי, אבל את כולם אני מזהה על עצמי באמת. גישה השנייה שאני מתחיל להיות במודעות ואני אומר טוב, אז בעצם אני עכשיו במודעות, מתוך מקום מודע אני בעצם הולך להגיד לכולכם לא. בעצם אני הולך להיות ממש אנטי אנושי רציני, וגם מזה אני אצא עם אידיאולוגיה מסוימת. אני אגיד, אני שומר על האנרגיה שלי, שומר על הכוחות שלי. כל הדברים האלה יש בהם גם כן נקודה אמיתית. אני באמת שומר על האנרגיה שלי והכוחות שלי, אבל זה לא בהכרח משהו שמרים אותי בסופו של דבר. גם להיות בנתינה מופרזת שהיא לא קשובה, זה לא מרים אותי בסופו של דבר. אני בעצם מבקש להתחבר בחזרה לצינור של אהבה, לרפא אותו וללמוד אותו באמת. ללמוד את הלא שלי וללמוד את הכן שלי. כן זה דבר מדהים. זה דבר מדהים כשיש לי לא. כשאין לי לא זה דבר נוראי. לא זה דבר מדהים. זה דבר מדהים כשיש לי גם כן. אבל כשיש לי רק לא, אין לי את המנעד הזה שהוא בעצם יודע מתי להגיד לא. מתי להגיד כן. אז אני מוצא את עצמי מתאבן באחד מהמקומות האלה. אם אמרתי יותר מדי כן, אז אני פשוט כבר לא רוצה לראות את האנשים שאני הכי אוהב בעולם. כי אני מרגיש שבקשת התרומה שלהם יכולה פשוט לפגוע בי. ואם אני אומר כל הזמן לא, אז קרוב לוודאי שאנשים שאני הכי אוהב בעולם לא רוצים לראות אותי. כי בעצם התרומה הזאת היא נועדה להרים אחד את השני. יש בתוכי צינור של אהבה, ואני מבקש לרפא אותו בחזרה, לרפא אותו ברמה שאני אוכל לדעת, פשוט לדעת מה אני יכול לתת ומה אני לא יכול לתת, ומה אני רוצה לתת ומה אני לא רוצה לתת. במקום מאוד מאוד פשוט, מאוד אמיתי. איזה אושר זה שבן אדם שאתה סומך עליו, אתה יודע שכשהוא אומר לך כן, הוא מתכוון לזה במלוא הכנות. וכשהוא אומר לך לא, הוא מתכוון לזה במלוא הכנות. וזה מחזק יכולת לאהוב. זה מחזק יכולת לאהוב. כי כשאני עושה משהו ש... כי לא נעים לי מבקשת התרומה הנסתרת, ואני עושה אותו, באותו רגע אני גם מפסיק לאהוב בדרך כלל. אני כבר מתחיל להתעצבן. יש לנו בעצם בקשה להחזיר לעצמנו את היכולת, את היכולת לחזור לצינור אהבה שהוא בנוי, שאין בו בעצם חורים וסדקים, ושהוא יכול לבחור נכון ולחיות, להיות חי. בעצם יש מובא בספר בית יעקב, הבן של הרבי מאיזביצה, גם כן בית יעקב, הרבי מאיזביצה הוא היה חסיד מאוד מאוד מיוחד, הוא היה תלמיד של הרבי מקוצק, והוא לקח דרך מאוד מאוד מיוחדת. הייתה לו תורה עם עומק מאוד מאוד גדול, והבן שלו, בית יעקב, הוא לקח דרך שונה מאבא שלו. החסידים של בית יעקב שאלו אותו, תגיד, למה הלכת בדרך שונה מאבא שלך? הוא אומר, לא הלכתי בדרך שונה מאבא שלי. הוא אומר לו, אבל אתה אומר, אתה מתנהג שונה לחסידים, יש לך התנהגות שונה. הוא אומר להם, זו הייתה הדרך של אבא שלי, שמה שה... מורה שלא עושה, הוא עושה, הוא מורד ועושה ההפך. אבל באמת זה עמוק, זה יותר עמוק מזה, שבעצם המאה השילוח באמת הוא לימד עבודה אישית לכל אחד ואחד, שזאת באמת הייתה הדרך שלו. לא למרוד לשם המרידה, אלא
להיות מחובר לנקודה שהיא בעצם שכל אחד יעשה את העבודה לפי האישיות שלו והעניין שלו. זה בית יעקב, הוא מביא שיש חמישה שלבים. שלום עליכם. שלום עליכם. חמישה שלבים שבהם אני מבקש לרפא את צינור האהבה. ואלה חמשת הנקודות האלה, הם בעצם דברים שאני צריך, אלה הדברים שאני מבקש לקנות אותם במהלך החיים שלי. ככל שאני קונה אותם, אני מתרגל אליהם, אז הם יוצרים לי אפשרות ליצור שיחה יותר ברורה עם החיים. בעצם כשאני מרפא את צינור האהבה, אני יוצר שיחה ברורה מול החיים. ברור לי מה אני רוצה מהחיים, ברור לחיים מה אני רוצה, מה הם רוצים ממני. נהיה שם משהו יותר ויותר ברור. ובעצם יש לנו איזו בקשה עמוקה, להיות יותר ברורים לעצמנו. יותר ברורים לעצמנו, יותר ברורים לאנשים שסביבנו. זה מביא הרבה הרבה שמחה. יש לנו בקשה גדולה להרבות בשמחה. להגדיל את, את, ה, את, ה, את היכולת הזאת. זה מובא בפרקי אבות. חמישה דברים הקדוש ברוך הוא, קניינים הקדוש ברוך הוא קנה בעולמו. חמישה דברים שהקדוש ברוך הוא קנה בעולמו. חמשת הדברים האלה הם מרמזים בעצם על קניינים שכל אחד מאיתנו בעצם מבקש לקנות אותם, ועד שאני לא קונה את הדברים האלה, את כל החמישה האלה, אין לי יכולת לתרום. בעצם לתרום זה לתרום את באמת את הנקודה שלי, באמת את האהבה שלי. זה לתת אהבה בכל מיני צורות. יש אלף צורות לתת אהבה, והם כולם, כשהם מחוברים בצורה נכונה, שלום עליכם. זכות. זה צדיקה, טל, תודה רבה. תודה, סן, תודה רבה. וכולם בעצם כשהם מחוברים כשכולם מחוברים לצינור של אהבה, אז הם כולם ביטוי פשוט של אהבה. אהבה יכולה להתבטא במדף שאתה תולה על הקיר. אני עוד עובד על זה, אני עוד לא יודע איך עושים את זה, אבל אני יודע שאהבה יכולה להתבטא בצורה כזאת. פלא גדול. אהבה יכולה להתבטא במבט עין, בלב פתוח. אבל בסופו של דבר, אם הצינור של האהבה שלי הוא מחובר לעצמו, אז אני יכול לתת אהבה, וזה נקרא תרומה. ואם צינור האהבה שלי הוא פצוע, אז אני יכול לתת המון המון דברים, אבל עדיין אני עוד לא יכול לתרום. זה כמובן מאוד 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 שחור ולבן, כמו כל דבר בחיים. סתם אני אומר, זה כמובן לא שחור ולבן, כמו כל דבר בחיים. כמובן שהדברים הרבה יותר תהליכיים, ואני מזהה שבמקומות מסוימים מתעורר חלקים שאני יכול לתרום, חלקים שלא. אבל החמישה האלה, אלה המקומות שאם אני סדוק באחד מהם, מאוד מאוד קשה לי לתרום. וככה מובא, חמישה דברים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו. תורה, זה דבר אחד. דבר שני, קניין שני, זה שמיים וארץ. קניין שלישי, זה אברהם אבינו. אברהם הוא נקרא קניין של הבורא. דבר רביעי, ישראל. דבר חמישי, בית המקדש. חמשת הנקודות האלה, שלום עליכם, אלה בעצם נקודות מרכזיות ביותר בנפש, שברגע שאני זוכה לקנות את כל החמישה האלה, אז אני יכול להיות בן אדם שמעניק אהבה ומקבל אהבה. אני יכול להיות מרים, אני יכול לתת תרומה. וככה מובא. החלק הראשון נקרא תורה. תורה היא קשורה, היא בעצם מרמזת על הבנה. כשאני לא מצליח להבין, כשאני לא מצליח לשמוע, אני לא יכול להעניק תרומה. בעצם להבין ולשמוע, פירוש המילה להבין,
פירוש המילה לשמוע, כשמכוונים את המילה לשמוע, פירושה להבין. שמע ישראל, כתוב בכוונות, קבל ואבן. זה לשמוע. זאת אומרת, זה הבנה. שמיעה קשורה להבנה. לפעמים אני פשוט לא מבין. לא מבין. יש בן אדם שהוא יודע המון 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 דברים, אבל הוא לא מבין. זה עניין אחר לגמרי. אתה יכול לדעת המון דברים, אבל לא להבין. להבין זה כשהבן אדם הזה מדבר איתי, אני מצליח באמת להבין. באמת להבין. כל עוד אין לי הבנה, אין לי בעצם אינטראקציה עם המציאות. כן, אני לא מצליח בעצם להיות באינטראקציה עם המציאות. אני לא מצליח להבין אותה. הבן אדם מדבר איתי ואני לא שומע. זאת חוויה מאוד מאוד מתסכלת. איך אתה יכול לדעת אם אתה מהאנשים האלה שלא מבינים? אל תדאג, יגידו לך. הם כבר יגיעו אליך. אל תתקשר אלינו, נתקשר אליך. אל תדאג. בן הזוג, בת הזוג, יגלו לך. הילדים יגלו לך. כן, אחי. ברמת ההבנה. כאילו. שבעצם אני מצליח לשמוע, אני מצליח להבין זה בעצם ש... אני אתן דוגמה. בן אדם אומר לך, תקשיב, אני נורא נורא נפגעתי. ממה נפגעת? נפגעתי מזה שככה וככה וככה. אני לא מבין. נפגעתי מזה וזה וזה, אני חושב שאתה מגזים לגמרי. אלה מקומות בעצם שאני לא שומע מה הבן אדם אומר לי. או בן אדם רומז לי איזה רמיזה, ורומז אותה ורומז אותה ורומז אותה, ואני לא מבין. אני לא שומע. אני לא מצליח בעצם לשמוע מה הוא התכוון. כי אנחנו שומעים כל כך הרבה דברים, אבל הנקודה היא לשמוע את ה... באמת את הדיבור האמיתי של הבן אדם. ההבנה הזאת היא מגלה לי את הדברים שלנו על החיים. דברים סתומים הם נפתחים כשאני מצליח לשמוע. לכן זה נקרא תורה, כי תורה היא מגלה, היא מורה, מורה את הדרך, משון הוראה. כתוב בזוהר דאורי וגלי. תורה היא מאירה ומגלה. אבל כדי שהיא תגלה לי, אני צריך, תגלה לי כדי שלהיות, כדי שיוכל להיות בתוכי תורה, אז התכונה שאני צריך זה בינת הלב, יכולת שמיעה. יכולת שמיעה זה מתבטא בהמון המון המון דברים, בדרך כלל שאני לא יכול לשמוע. כשאני לא שומע זה לא אומר שאני לא בן אדם חכם. אדם שהוא לא שומע יכול להיות מאוד מאוד חכם. לפעמים אפילו יותר מדי חכם. כשאני לא שומע אני בעצם לא, אני לא מצליח להיפתח למתרחש מבחוץ. המתרחש אומר לי משהו ואני אשכנע אותו במאה שכנועים שונים למה הוא לא שפוי בדעתו, או למה הוא טועה, או למה אני צודק. בכל הרגעים האלה בעצם פספסתי את מתנת השמיעה. זה השלב הראשון, זה הקניין הראשון שיש לי בעצם בקשה גדולה להצליח לשמוע אותו. עד שאני לא מצליח לקנות את השמיעה, את ההבנה, אז אני בעצם מסתובב עם הידע שיש בתוכי, ואני מסתובב בתוך סירקולציה של ידע. אני מחזק כל הזמן את הידע שבתוכי, ואני לא מצליח בעצם לעבור שינוי. היכולת שלי לעבור שינוי היא קשורה בהקשבה. אני קשוב אליך, אני קשוב אלייך, אני קשוב לבורא, זה בעצם מפתח אותי. אם המקום הזה הוא נפגע אצלי, אז אני בטוח שאני צודק. הביטחון שאני צודק, הוא מונע ממני הבנה. הוא לא מאפשר לי בעצם להבין. בדרך כלל כשאני יודע, אני לא מבין. כשאני יודע, אני לא מבין. כי אני כבר יודע. אם אני יודע, אז אין לי... אז אני בעצם יוצא מנקודת הנחה שלהקשבה הזאת אין כל כך מה ללמד אותי. וכשאני לא מבין, זה בדרך כלל הגנה על הלב. כי הבינה היא בלב, ככה מובא בזוהר. כשאני לא מבין,
הרבה פעמים אני מגן על הלב שלי, אני מפחד להיפגע, אני מפחד להבין. היכולת שלי בעצם לפתוח את הקשב העמוק, את יכולת ההקשבה שלי, היא קניין. זה בעצם יכולת לקנות אינטראקציה מול המציאות. חז"ל אומרים חמישה לא יתרמו, ככה כתוב מדרש תנחומה. אחד מהחמישה האלה הוא החרש. החרש לא יכול לתרום. יש חרשות נפשית בעצם שאני בעצם מזהץ לי, שאני לא מצליח לשמוע. אני מזהה שכל עוד אני לא מצליח לשמוע, אני גם לא יכול לתרום, כי אני לא יכול, כי בעצם התרומה היא לא רק מה שיש בי, היא גם מה שיש בינינו. האינטראקציה הזאת, ההבנה הזאת. ומצד שני, כשנוצרת הבנה, אין ריפוי כריפוי ההבנה. כשמישהו מבין אותך, אתה אומר, השתבח שמו. כשאתה מבין מישהו, אז זה השתבח שמו, זה פשוט מדהים. וכשלא מבינים אותך, זה חוויה מדכאת, מתסכלת, קשה. מקום שאני לא מובן בו, זה מקום שיש לי קושי להיות שם בתרומה. מקום שאני לא מבין בו, זה גם מקום שיש לי קושי להיות בו בתרומה. אז הקניין הראשון הוא קניין של תורה, של קשב, של הבנה. הקניין השני הוא נקרא קניין של שמיים וארץ. קניין של שמיים וארץ זה ניקוי אנרגטי עמוק שאני צריך לעבור עם השמיים והארץ שלי, עם כל המערכת ההוויה, שהיא בעצם אומרת לנקות לרמה שמה ששלי, שלי, ומה שלא שלי, לא שלי. כתוב, בן אדם שהוא תורם את מה שאינו שלו, אינה תרומה. בן אדם בא ולקח לך את האגרטן מהבית ותרם אותו, לא תופס. למה? זה לא שלו. לא טוב. לפעמים אנחנו תורמים משהו שהוא לא שלנו. אני מסתכל על הבן אדם לידי ואני אומר לו, שמע, אני יודע מה אתה צריך לעשות, אחי. אני מטרים את מה שלא שלי. זה נקרא לתרום משהו שהוא לא שלי. אם רק היינו יכולים לתרום מה שלא שלנו, זה היה הרבה יותר קל. היינו בעצם יכולים לעשות את העבודה אחד בשביל השני. מין סדנה כזאת שכל אחד יתרום בעבור השני. אני יודע בדיוק מה החיסרון שלך, ואני יודעת בדיוק מה החיסרון שלך. יופי. אז בוא נעשה את העבודה אחד בשביל השני. תמיד הדבר הנגלה ביותר הוא כשאני רוצה לעסוק באיזשהו שינוי מסוים, הוא שמתערבב לי בעצם מה שייך לי ומה לא שייך לי. אלה נקראים שמיים וארץ. השמיים שלי והארץ שלי, אני מזהה מה קשור אליי ומה לא קשור אליי. בתוך הניקוי האנרגטי הזה, שנקרא שמיים וארץ, אני גם מזהה שיש כל מיני מערכות יחסים שלוקחות לי המון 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 כוחות, המון מערכות יחסים שלוקחות לי כוחות שהן לא בונות את צינור האהבה. אתה יכול למצוא את עצמך במערכת יחסים ארוכה עם בן זוג או עם בת זוג, שהיא בעצם המערכת יחסים הזאת, היא לא בונה את צינור האהבה. היא בעצם לא מביאה איתה את הארץ שלי ואת השמיים שלי, היא מרוקנת אותי. כשבעצם אני יודע מה השמיים שלי ומה הארץ שלי, ומתי הם נלקחים, או מתי אני לוקח ממישהו את השמיים ואת הארץ שלו, אני בעצם מצליח להחזיר לעצמי את הגוף שלי בחזרה, את הנפש שלי בחזרה. כשהנפש שלך שייכת לך, כשהנפש שלך שייכת לך, אתה פתאום רואה שמישהו, ככה אשתי יש לה משל נפלא לדבר הזה, כאילו מישהו הוציא קשית, דחף אותה לצוואר שלך והתחיל לשתות אותה. ואז אתה ניגש ואתה אומר, אדוני, אכפת לך להוציא את הקשית מהצוואר שלי? זה קצת מפריע לי. זה פשוט מרוקן אותי, חבל על הזמן. מה אני אשתה? לא יודע, תחפש צוואר של מישהו אחר. כשאני מחובר לארץ שלי ולשמיים שלי, אז אני בעצם מזהה שיש דברים שהם שלי ויש דברים שהם לא שלי. זה הולך על שני הכיוונים.
אני גם מפסיק לעשות את העבודה שאתה צריך לעשות. אני מפסיק להתעניין בזה. זה מפסיק להיות המרכז של החיים שלי. כל עוד המרכז של החיים שלי זה החסרונות של החבר שלי, אז אני לא מחובר לשמיים שלי. אני לא מחובר לאדמה שלי. וגם כשאני בעצם נלקח למקומות, למימדים אחרים, של שמיים וארץ, של אנשים אחרים, אז זה אומר שגם כן איבדתי את הקשר עם השמיים וארץ. לכן, זה הקניין השני. אחרי שאני קונה את את ההקשבה, את היכולת להקשיב, אז השלב הבא זה לקנות את היכולת שלי להתחבר לאדמה שלי ולשמיים שלי. פלא גדול. הקניין השני של הבורא, שלום עליכם, זה שמיים וארץ. ניקוי אנרגטי של כל המרחב שלי שהוא שייך לי. הקניין השלישי של צינור האהבה, שמאפשר בעצם לצינור האהבה להיות בנוי, להיות חזק, זה התשוקות שלי והכיווי, מה שאני מקווה ומה אני משתוקק. זה נקרא אברהם. לא אמרתי בתרומה מה שאמרו במדרש, שהתורמת שאינו שלו אינו תרומה, או שכן אמרתי את זה. כשבן אדם תורמת שאינו שלו, זה נקרא שאינה תרומה. כן, אמרנו את זה, נכון. אנחנו בקניין השלישי, הקניין השלישי של הצינור הזה, היכולת שלי השלישית לרפא צינור אהבה, לחזק אותו, זה נקרא אברהם, זה התשוקות שלי והכיווי שלי. אברהם הוא היה בעל יכולת תשוקה ותקווה גדולה, ככה מובא עליו, בכמה וכמה מקומות. בעצם כשאני מצליח להיות בקשר עם התשוקות שלי עכשיו, אחרי, דווקא אחרי שהצלחתי להבין ולשמוע את הסביבה, ודווקא אחרי שאני מתחיל להתחבר לשמיים ולארץ שלי, אז מתחילים להתעורר התשוקות והתקוות שלי. הרבה פעמים יש לי תשוקות שהן לא שלי. תשוקה שהיא לא שלך היא קשורה לזה שעדיין השמיים והארץ הם לא שלך. אבל ברגע שהשמיים והארץ שלי הם שלי, שלום עליכם, אז גם התשוקה היא מתחילה להתעורר תשוקה שהיא שלי. למה אני משתוקק? מה אתה רוצה? מה את רוצה? זה מאוד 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 קשור למכלול הזה שאני מחובר לאדמה שלי ולשמיים שלי. כי כשאני מחובר לשמיים ולאדמה של הדודה שלי, אז יכול מאוד להיות שאני אשתוקק ללמוד את הלימודים שהדודה שלי בכלל משתוקקת ללמוד. כן. אבל כשאני מצליח להחזיר את התשוקה, את השמיים ואת הארץ אליי, אז יש איזה פלא שקורה. יש פלא שקורה, ובעצם התשוקה שלי חוזרת. התקווה שלי חוזרת. אחד מהסימנים לדעת על בן אדם שהוא חי, זה שיש לו תשוקה. יש לו תשוקה. כשבן אדם אין לו תשוקות, כשהוא לא רוצה כלום, הוא לא ממש חי. אבל לפעמים אני מזהה שיש לי תשוקות שהן לא שלי. הם גם התשוקות האלה, הם בעצם תשוקות שאני מזהה, שאני רוצה לעשות משהו מהמקום הכל כך לא נכון. אני רוצה לעשות את זה כדי לשמח מישהו אחר בחיים שלו. זה נקרא בלשון חז"ל, ככה לפי הפירוש של הבית יעקב, זה נקרא שוטה. שוטה, כך הוא אומר, זה בן אדם שהוא לא יודע מה הוא רוצה. כשאני מוצא את עצמי לא יודע מה אני רוצה, אני מזהה שאני מתעסק בשטויות. אני פשוט מזהה שהתשוקות שלי הן לא תשוקות מפרות, הן לא תשוקות משמחות. הן תשוקות שמביאות לי את הכאב. ובעצם תשוקה היא גם חלק מאוד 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 משמעותי מצינור של אהבה.
אהבה היא קשורה מאוד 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 לתשוקה. כשאני לא מצליח להתחבר לעולם התשוקה שלי כי סגרתי עליו, כי לא האמנתי בו, אז קשה לי לבטא אהבה. ברגע שאני לא משתוקק, אני לא נפגע. ברגע שאני לא נפגע, אני גם מן הסתם לא יכול לאהוב. הקניין הרביעי הוא נקרא ישראל. ישראל הם בעצם מרמזים על היכולת לעבור ממצב למצב, על יכולת של גמישות. ישראל זה נקרא העם העברי. העברי הוא בעצם יכול לעבור מעבר לעבר, וכתוב בשירת הים, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו קניתה. להצליח לעבור ממצב למצב. גמישות זה בעצם היכולת שלי לעבור ממצב אחד לחברו. למה אני צריך בעצם גמישות כשאני רוצה לבנות צינור של אהבה? כי גמישות היא בעצם מאפשרת לי לעשות שינויים בחיים שלי. הלב יש לו מנגנון שכשהוא נרדם אז הוא מתאבן על מצב מסוים. ואם אני רוצה להיות ישראל בצורה בעצם שהיא ישירה, שהיא בוקעת בעצם מעגלים, אז אני צריכים עוד לעבור ממצב למצב. עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו קניתה. זאת אומרת שהקניין הוא קשור להצליח לעבור ממצב למצב. יש, הקניין הרביעי הוא קניין שאני לומד לקנות את היכולת להשתנות. זאת אומרת ששינוי, שינוי יכול לבוא בשתי צורות. שינוי יכול לבוא לא עלינו במשבר. כשבן אדם עבר משבר ובגלל המשבר הזה הוא עבר שינוי, יש סיכוי מאוד מאוד גדול שהפעם הבאה שהוא יעבור עוד שינוי, אם בכלל, זה כשהוא יעבור עוד משבר. מה שנקרא דיכאון רצח. יש לנו בקשה גדולה שהשינוי הוא יהיה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. בשביל זה אני רוצה לקנות תודעת שינוי. יש לי בעצם בקשה לקנות תודעת שינוי. לקנות תודעת שינוי זה בעצם יכולת שהשינוי הוא חלק בלתי נפרד מתודעת החיים שלי. הרבה פעמים השינוי הוא גם קשור להקשבה, בגלל שהרבה פעמים אני לא רוצה להקשיב או להבין, כי אני מבין שאם אני אבין, כנראה שאני אאלץ לעבור את הדבר הנורא ביותר, אני אאלץ לעבור שינוי. השינוי וההקשבה הם קשורים אחד לשני. השינוי וההקשבה הם קשורים אחד לשני, בגלל שאני מבין שאם אני אצליח להבין, אז כנראה שזה יהיה הסוף של הדבר הזה. אם אני מבין שזה מפריע לך מה שאני עושה, אז אני כנראה אלץ באיזשהו שלב להפסיק להפריע לך עם הדבר הזה. אז אני לא מבין. אבל בעצם היכולת שלי לעבור ממצב למצב היא, ככל שאני קונה אותה, ככל שזה דבר שהופך להיות חלק מהחיים שלי, זאת מתנה של שמחה. יכולת לעבור ממצב למצב זה בעצם יכולת להיות בן אדם שהוא בשינוי. מה קרה לך? השתנית? כן, השתניתי. זה איום גדול של החברה. החברה יכולה מאוד מאוד להיבהל מבן אדם שהוא משתנה. אבל הבקשה שלי היא לא לעבור שינוי פעם בכמה שנים, אלא שהשינוי הוא יהיה חלק מהמציאות של החיים שלי. כשאני נתקע במצב מסוים, אז אני מתחיל להתמרמר על עצמי, על המצב הזה, זה להיתקע באותו מצב. אני כועס על עצמי באותו מצב, אני ממורמר על עצמי, יש לי אשמה, יש לי אשמה על מה שאני עושה. אני יורד על עצמי בסתר. כל אלה בעצם הם מגלים לי על זה שאני עדיין לא מצליח לעבור שינוי ממצב למצב. לעבור שינוי ממצב למצב זה אומר שכשאני מזהה משהו שהוא כואב לי כבר כמה זמן, זה אומר שאני צריך לעשות שינוי. או לשנות את הדבר עצמו ולעבור, לצאת, ללכת, לעשות שינוי במקום, או לקבל את המצב עצמו כמו שהוא.
אבל החוויה בעצם של הסבל, הסבל הנשאר ונשאר ונשאר, החוויה הזאת היא חוויה בלתי נסבלת, אבל כנראה שהיא נסבלת, כי אני מגלה שאני עושה אותה במשך תקופות ארוכות של החיים. עדיין ממשיך להיות לא מרוצה. אני מזהה את זה, ואני מזהה שחסר לי את תנועת המעברים, את הקניין הזה, קניין של מעבר מצד לצד. מעבר הוא קשור גם כן להקשבה. הקטן לא יכול לתרום, ככה כתוב. קטן הוא בעצם, מתי אני קטן? כשאני קטן, כשאני בעצם לא מחזיק מעצמי, כשאני לא חושב שאני אוכל לגדול, כשאני אוכל לעמוד בזה, אם אני אעבור עכשיו עוד פעם שינוי תודעה, עוד פעם עבודה אחרת, עוד פעם תפיסת חיים אחרת. אני מקטין את עצמי בעיני עצמי, אני לא מחזיק מהאישיות שלי. אם אני לא מחזיק מהאישיות שלי, אני לא יכול לתרום. אני לא יכול לתרום. הקניין החמישי, הקניין החמישי הוא נקרא מקדש. הקניין של מקדש, כתוב שנוכרי שתרם גם לא יכול לתרום. הנוכריות היא חוויה נורא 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 קשה, הזרות. הזרות היא חוויה קשה. כשאני זר, אני לא יכול לתרום. וכשאני מרגיש בבית, כשאני מרגיש שייכות, אז אני רוצה לתרום. מקום שאני מרגיש בו זרות, מקום שאני מרגיש שלא מקבלים אותי, מקום שאני מרגיש נוכרי, זה מקום שאני לא יכול לתרום בו את הנקודה שלי. אני יכול לתת בו בהמון המון דברים. מה שאני מדבר תרומה, זה בעצם לא קשור לנתינה. זה קשור לנתינה, אבל זה לא קשור בהכרח לנתינה שאני רגיל לתת. זה לא הנקודה. כשאני מרגיש בבית באותו מקום, אז יש לי את ההנחיה כבר מה אני צריך לתת בדיוק. איך אני יכול לבטא אהבה? לתת זה לאו דווקא בצורה גשמית. לתת זה לאו דווקא בצורה של, זה יכול להתבטא באלף ואחת צורות. לתרום את תרומתי, להרים אותך ולהרים אותי. דבר עם בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. נדיבות הלב היא בעצם מאפשרת לי, היא בעצם תוצאה שהצינור האהבה שלי התחזק. האישיות שלי, כל המרכז האישיותי שלי, הבריח שמבריח מן הקצה לקצה, עמוד השדרה שלי הוא נהיה יותר חזק, עמוד השדרה הנפשי שבי, היכולת שלי בעצם לדעת, קודם כל להצליח לשמוע את מה שמתרחש מסביבי, היכולת שלי לעשות ניקוי אנרגטי שהוא לא דופק חשבון, שהוא מסכים באמת להיות שם, באמת לראות מה שייך לי, מה לא שייך לי. שמביא איתו את התוצאה שהתשוקות שלי הן קשורות אליי ולא קשורות למישהו אחר. אני לא חולם חלום של מישהו אחר ואני לא חי חלום של מישהו אחר. היכולת שלי לעבור ממצב למצב, להיות בן אדם של שינוי, והיכולת שלי הגדולה ביותר, שהיא בעצם הבסיס לכל הארבעה האלה, להיות בבית, להרגיש בית. כשאתה נמצא בסביבה, כשאתה מרגיש שם זרות, לא בא לך לגלות אהבה. מה שכואב זה שאני יכול להרגיש זרות גם בתוך בית. ואני יכול להרגיש שייכות גם במקום עבודה. זה נורא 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 תלוי אם באמת מה גורם לי בעצם להרגיש שייך או לא להרגיש שייך, אם אני מקובל, אם אני מקבל. בעצם חוויית הקבלה היא יוצרת לי בעצם בית קיבול, בית. זה לא סתם בית, זה בית מקדש. זה בעצם מקום שאני יכול להיות בו. וכשאני נמצא במקום שלי, עם התשוקות שלי, אז הנוכחות שלי היא התרומה הכי גדולה שיש. אחרי זה כבר יכולים להתגלות כל מיני דברים.
יש לנו בקשה עמוקה, בקשה פנימית, לרפא צינור האהבה, שבעצם מה שעובר דרכי, הוא יהיה לי את היכולת, שאומר לכם, יהיה לי את היכולת להעניק אהבה, להעניק אהבה מתוך מקום אוהב, מתוך מקום שהוא לא שם את עצמו בתחתית הסדר העדיפויות, וגם לא מתוך ראש סדר עדיפויות, מתוך מקום שפשוט נמצא שם, שנמצא שם. מעשה מוזר שסיפרה לי אשתי היקרה על רבי, נקדיש את הלימוד לרב מרדכי אלישיב בן שושנה לרפואתו השלמה. על רבי מרדכי מניכסיז, אח לשם, כן, באותה תקופה של רבי מרדכי מניכסיז, היה אחד שהתלבש אליו, למסע החיים שלו, איזה שד, התחיל להטריד אותו. השד הזה היה מטריד אותו שיעשה דברים שהוא לא רוצה. לאט לאט, כששד נמצא איתך כל כך הרבה זמן, אתה מתחיל להיות מרוקן, הבן אדם התחיל להיות מרוקן, עד שאט אט הוא כבר היה חסר שליטה על החיים שלו, חסר בחירה, חסר כוחות. יום אחד הוא אמר, אני חייב כבר, אני חייב גאולה, אני חייב ללכת מהשד הזה. נסע לרבי מרדכי מניכסיז. הצדיק ראה ברוח הקודש שלו שהבן אדם השאוב כוחות הזה, שלוק כוחות, הוא בדרך אליו. מיד הוא ציווה לכל האנשים באזור שלא ייתנו לו להיכנס אליהם הביתה. מה שנקרא הכנסת אורחים. גם השד הזה הוא מאוד מאוד מרוקן אנרגטית, הוא לא רצה שיהיו עוד אנשים שנתפס עליהם היצור הזה. אמר, זו התמודדות שלו. עד שלא הייתה לו ברירה, הבחור הזה הגיע לעיירה, לא מצא שום מקום וכבר היה עייף, הוא מצא איזו ערימה של שחת, טיפס לראש הערימה והתחיל לישון. פתאום הוא שומע את הקול של השד, אומר לו, שמע, בוא תרד מהערימה, אני רוצה לדבר איתך. אומר לו, ממתי זה מפריך לדבר איתי? שאני פה בראש הערימה הזאת, תמיד אתה מטריד אותי בכל מקום שאני נמצא. אומר לו, כן, אבל יש פה איזה בעיה בערימה של השחת הזאת שאתה יושב עליה, יש שם איזה עשב שהוא מרחיק אותי ממך. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. אומר לו, זה נורא והיום, אז בוא נוציא את העשב הזה. זה העשב הזה? מתחיל להרים לו, לא. זה העשב הזה? לא. זה העשב הזה? לא. בסוף הוא מוצא, זה העשב הזה, אמר לו השד, כן. עכשיו תוכל לזרוק אותו ולבוא אליי. אמר לו, זה מה שאתה חושב. לקח את העשב וקשר אותו על ליבו, וירד למטה וניצל מאותו שד. פלא גדול. מסיפוריו של רבי מרדכי בובר. המסע שלנו, אני לא מעודד פה לעשבים, זה לא הנקודה של הסיפור הזה, רבותיי. המסע שלנו הוא למצוא את החיבור הנכון שלי ללב, כי אני יודע שברגע שהלב שלי יהיה מחובר לצינור נכון, אז אני אהיה מוגן. ברגע שאני מחובר בצורה נכונה שהיא כבר לא בלי שברים, השברים האלה מתבטאים בחמשת המקומות האלה שדיברנו עליהם. חוסר קשב שלי, הוא גורם לי להיות, לא, ללב שלי לא להיות מוגן. האהבה היא זולגת מתוך החוסר מוגנות הזאת. חוסר היכולת שלי להשתנות באופן תדירי, היא יוצרת ללב שלי לא לפעום בצורה מוגנת. חוסר היכולת שלי להיות בבית, להיות ביתי, למצוא את הבית שלי, היא גורמת לי להיות לא מוגן. יש לנו בקשה גדולה למצוא בתוך הלב מקום חם שנקרא בית. וכשאני מוצא את המקום החם הזה שנקרא בית, אז אני יכול גם לזהות אותו אחרי זה בחוץ.
יש אנשים שקשה להם להיזכר מה זה תחושה של בית. והם צריכים ממש להיזכר ברושם של הבית. ויש בקשה גדולה לי ממש להצליח למצוא מקום בתוך הלב של חום. מקום אמיתי של חום. שהוא יאפשר לי להיות במרחבים של בית. מרחבים מול החברים שלי, מול האנשים שלידי. מערכת הזוגיות שלי. וכשיגיע הזמן וצינור האהבה הוא מתרפא, אז הדבר הכי טבעי שקורה, תוך המון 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 צורה פשוטה ושמחה, זה שפשוט אני לוקח את התרומה שלי ומרים איתה את מי שנמצא לידי, וגם את עצמי. יש לנו תפילה גדולה שצינור האהבה הוא יחזור למקומו. שהלב שלנו יחזור למקומו, לעמוד השדרה. שהמחשבות שלי לא יגידו לי דברים שהלב שלי מבקש באופן מתמיד שיפסיקו להגיד אותם. שהיצרים שלי הם לא יהיו חסרי אהבה, חסרי ראייה, חסרי תשומת לב. שהתשוקות שלי הן יהיו תשוקות לדברים מבריאים ולא לדברים הורסים. יש לנו את היכולת לשנות את התשוקות שלנו, את מה טעים לי, את מה ערב לי, את מה אני מחפש. יש לנו את היכולת הזאת. יש לנו יכולת לרפא את צינור האהבה. אני רצון שנזכה כל אחד למצוא את התרומה שלו העמוקה. יהי שלום ב...
תודה רבה.